בוקר טוב רבותיי, מי שנכנס אב, מעטין בשמחה ואחד מהמיעוט <coughs> שמחה שנהגו בו כלל ישראל זה לא אוכלים בשר בתשעת הימים האלו וכתוב ברמה בסימן תקנ"א סעיף י' שמצניעין מראש חודש ואילך את הסכין של שחיטה זה מרבנו ירוחם, שאין שוחטים כי אם לצורך מצווה כגון לחולה או שבת או מילה וכיוצא בו. ולא שוחטים אם זה לא לצורך מצווה או לחולה או לשבת או בשביל ברית מילה. וכך כתוב ברמה. עכשיו, דנו הפוסקים מה הדין לגבי לתת בשר לקטן. קטנים שהגיעו לחינוך וגם קטנים שלא הגיעו לחינוך. אז יש רמה שכתוב בסעיף י', זאת אומרת ת״קנ"א, סעיף י', שבברית מילה לא שותים את הכוס של יין, אלא נותנים לתינוק במקום דלק, התינוק מותר לשלוט בעצמו. מנהגנו שבכוס של ברית מילה אנחנו באמת שותים את היין, אבל לפי מנהג אשכנז נותנים את זה לתינוק. אומר המגן אברהם, מכאן רואים שתינוק אף שתינוק משמע שאין לו את הבעיה הזו לאכול בשר ומעיקר ומקרא לא נהגו להחמיר. זה אומר דווקא בתינוק שלא הגיע לדרגה להתאבל על ירושלים, אבל אם הגיע לדרגה הזו, לא יודע בדיוק באיזה גיל זה, אז זה יהיה, אז זה יהיה, יהיה אסור. אבל בלאו הכי מותר לתת לקטנים לאכול בשר. וגע, אבל הדגול מרבבה במקום, רבי יחזקאל לנדאו בדגול מרבבה הוא חולק הוא אומר, הרי כתוב ברמה שמצניעים את השקין וחוץ מברית מילה או שבת או חולה אנחנו לא שוחטים ואם לא שוחטים זה גם כן לילדים אסור להם לאכול יין לאכול בשר, סליחה. כך כתוב בדגול מרבבה רב בן ציון רבש שאול יש לו תשובה על זה באור לציון חלק א', סימן ל"ח ושם הוא מוכיח שהלכה הוא לעכל מאחר שזה מנהג ו ו ו והמנהג הזה זה רק לגדולים, לקטנים נהגו להקל ומה שכתוב מצניעים את הסכין זה לבני אשכנז, אבל למנהג בספרדים לא כתוב שנהגו להצניע סכין, לא כתוב בשום מקום שנהגו להצניע סכין, ולא מצאנו מי שכתב שנהגו לאסור בשר לקטנים, אז הוא אומר לא כתבו וכנראה שלקטנים יהיה מותר. האמת הוא ש... דבר זה, זה באמת חידוש גדול, וגם הרב עובדיה יוסף בתחילת, בתחילת שנותיו בספר קול סיני, הוא כתב להחמיר בזה, זה לא כמו שקטנים לא יאכלו בשר, אבל בשנות האחרונים בחזון עובדיה, ארבע, בספר ארבעתניות, דף קובצה די בית, קובצה די ג', שם הוא כתב להתיר יותר. אבל זה ברור שמנהג מרוקו ואני חושב עוד, עוד כמה ארצות ספרדים גם כן, הם היו מחמירים בזה. יש תשובה במשפטים ישרים, חלק א', סימן קע', שמדובר על, ששם רבי רפאל ברדוגו, המלאך רבי רפאל נשאל לגבי להצניע הסכין, ושם לגבי להצניע הסכין, אומר רבי רפאל ברדוגו, שמאחר שלא, שלא נהגו רק, רק, רק חוץ מ... חוץ מצורך חולה או ברית מילה או צורך ראש חודש, אז מה יקרה כשאין לו מספיק, למה מצניעים את הסכין לגמרי, גם בשביל שבת? הוא אומר בגלל שיש להם בן כה. אבל בלאו הכי, אבל בלאו הכי, אם אין לו, מותר להוציא את הסכין בשביל צורך שבת. אבל זה פשוט שהיו מצניעים את הסכין, וגם רבי ברוך טולדנו מביא יותר מזה, בספרו בהלכות הענית, בהלכות תשבעב, כתוב שמה, מה שכתוב הרמה, נגעו להצניע סכין, מוסיף רבי ברטולדנו, שאצלנו גם בשביל צורך ברית, חוץ מ... אז הרמה כתוב, מצניעים את הסכין חוץ לצורך ברית מילה. אומר רבי ברטולדנו, גם לצורך ברית מילה אנחנו מחמירים. דהיינו, בברית מילה אנחנו מסתפקים בדברים אחרים ולא אוכלים בשר ולא שותים יין. אז זה דברים ש, שוודאי, ודאי אם, אם ככה בברית מילה, שלצורך מצווה היו מחמירים, גם כן לקטנים שלא הגיעו לחינוך. וזה שלא כתבו את זה, זה, זה כמו דבר פשוט. גם ראיתי בעוד מקומות, בלוח שלה, של רב יעקב הלל, גם מביא כפשוטו, שכך נהגו להחמיר, כמו כל האחרונים האלו, וחידושו של עור לציון זה באמת דבר חדש, אבל כנראה שמנהגת שמנהג, העלמא זה תמיד היה להחמיר בקטנים, בין הגיעו לחינוך, בין לא הגיעו לחינוך, והיום, ברוך השם, יש הרבה אופציות, ו, וכדאי הוא בית אלוקינו. להחמיר בזה חזק וברוך